בוקר טוב לכולכם. אם אי פעם תהיתם איך תשמע הגיטרה שלכם אחרי שדרוגים של פיקאפים של סימור דנקן, החלטנו לעשות לכם הדגמה קצרה. לקחנו גיטרה גודין סשן, גיטרה נהדרת, עבודת יד מקנדה, מחוברת בארצות הברית, גיטרה נפלאה, והחלפנו לה את הפיקאפים. שמנו לה קול ריילס של סימור דנקן בנק, במידל שמנו לה וינטג' ריילס, ובברידג' הכנסנו לה את הדיימבקר של דיימבג. בואו נשמע איך זה נשמע בקלין. נתחיל בנק. מצב שני, מוכר לכולם, מאוד אהוב על כל חובבי הסטרט, מידל פוזישן ונק פוזישן ביחד, וינטג' ריילס, קול ריילס. בוא נשמע. אחד הפיקאפים הנפלאים בשמיעה בודדת, אפילו שרק הוא עובד לבד. בואו נשמע אותו. מצב ביניים נוסף מאוד מאוד מעניין, ברידג' המבקר יחד עם המידל פוזישן, דיימבקר יחד עם וינטג' ריילס. בוא נשמע. ואחרון חביב, ברידג' פוזישן, דיימבקר. נתחיל לשמוע אותו בקלין, אחרי זה נשמע אותו עם רעש, דיסטורשן, מעניין. פוזישן. בואו נשמע קצת מתוקים. אז זהו זה חברים, זאת ההדגמה, ככה תשמע גיטרה שלכם גודין סשן, עם שינויים אלקטרוניים קלים אבל נורא נורא חיוביים. ביי, יום נפלא לכולם.